רק בשבוע שעבר חגגו מיליוני עולי רגל מוסלמים את החאג' הקדוש במכה. העיר מכה היא העיר הכי קדושה לאסלאם, והעיר הזו סגורה למישהו לא מוסלמי, פשוט אי אפשר להיכנס אליה. היה ברור לי שהסיכוי שלי לבקר במכה הוא אפסי. אבל הצלחתי לאתר את האדם הנכון שהסכים להסתכן ולקחת אותי למסע. כדי לשמור על ביטחונו אנחנו מאבדים את קולו ומסווים את פניו. השלב הראשון שלנו בדרך, תדרוך. So I'll come and I'll sit next to you and it will look like a friend. And you want me to say that הנוף משתנה לנגד עינינו. ג'דה השטוחה מפנה את מקומה להרים שמקיפים את אזור מכה. גם שלטי הדרך משתנים. הם מכריזים עכשיו באדום כי לא מוסלמים חייבים לרדת מיד מהכביש הזה ולנסוע דרך מעקף מכה כדי שלא יגיעו כלל אל העיר הקדושה. האיש שלוקח אותי מעט ומתלבט, ובסוף מחליט לנסוע ישר בכביש המיועד למוסלמים בלבד. So I see here it says on the sign it says for non-Muslims. Yeah. So we're supposed to go there? Yes. But we are going straight. No, we will go there. We will go there. Yes, we have some way. I see. עוד מעט נגיע למחסום המשטרתי. אני מחביא את הטלפון ומסתתר מתחת לכובע שעל ראשי. הרכב שלנו מעט ועוצר. השוטר הסעודי בוחן אותנו. אני לא מיישיר אליו מבט. אני הוא החשוד. הלב מחסיר פעימה, אבל הוא מסמן לנו להמשיך. עכשיו אנחנו כבר בדרך למכה. מרחוק כבר ניתן לראות את מגדל השעון הענק של העיר. מתחתיו נמצאת הקעבה, האבן השחורה. שער העיר הוא ספר קוראן ענק, הפתוח לרווחה בראש שתי קשתות. אנחנו עוברים מתחתיו, והנה אנחנו במכה. I can say I was in Mecca. המדריך שלי לא יודע בשום שלב שאני עיתונאי ישראלי, ולכן אני מתעד את זיכרונותיי באנגלית. So I see with my own eyes this place. Wow, I dreamt, I said to myself, when I'm going someday to Saudi Arabia, I would like to see this place. 2 minutes to the Ali Mosque. We are here. Wow. This is downtown Mecca. בדרך אל החרם, המקום הקדוש ביותר, אנחנו רואים את עולי הרגל שחזרו זה עתה מהאבן השחורה. מסוכן מדי לעצור כאן ולרדת מהרכב. That's me, and that's the Holy Mosque over here. A dream came true. אני מבקש להגיע לעמדת תצפית כלשהי על החרם הקדוש, והמדריך שלי צובר ביטחון ולוקח אותי למקום קדוש לא פחות, להר ערפאת, המקום שבו נגלה למוחמד המלאך גבריאל. עולי הרגל נוהגים לבקר בו אחרי שהם פוקדים את האבן השחורה, הקעבה. But all this land is a holy land. Yes, this is a holy land. You are a center of holy. Wow. So
Islam started here, actually. This is a place where Islam is born. The Ibrahim is coming to Muhammad here. Yeah. And another place, it's here. See, it was good that you told me to put the hat. And... it's okay, with you. No one... used to come here a lot of time. Yeah. When you see colored people, what is doing? Yeah. Here, when you see a white people, what is it doing here? I'm white, isn't it? Yes. So that's all the tents? Yes, this is a lot. No, this is a technology tent. בדרך להר ערפאת אני רואה ומתעד את עיר האוהלים המשרתת את מיליוני העולים לרגל לכאן. עולי הרגל אינם נדרשים לשלם על דבר כשהם כאן. הם יקבלו מקום לישון ואוכל לאכול. Food count, drink count. אנחנו מגיעים להר ערפאת ומעיזים לרדת מהרכב. Walking now in Arafat. Mountain of Mercy, Arafat. We are going to the mountain now. הנה הרחבה הקדושה למרגלות ההר. כשהמדריך מתרחק מעט ממני, אני מדבר לראשונה בעברית. מוסלמים נמצאים פה מעליי. בקול חלש, כדי שלא לעורר תשומת לב, מחליף תחופות בין השפות כשמישהו מתקרב אליי. עצמי גורינג נאו. כן, אני נמצא בערפאת ואני הולך מדבר פה אפילו בשקט עברית כדי שלא יעשה את זה. רק מוסלמים מתארים להיות פה. כשאני מודע לכך שמעולם לא שידר מכאן כתב ישראלי ועוד בעברית. אני משדר לכם איתו. המדריך שלי טועה אם אפשר לסיים ולהתקפל, אבל אני מתעקש כי יתאפס איתי אל פסגת ההר, אל המקום שאליו נוסעים מאות מיליונים עיניים. אלה פה השיירות של אנשים שעולים להר. הנה הגענו לפסגה. אני מביט מכאן אל המקום שבו נמצאת הקו. למרות שאני בטוח משום מה שאיש לא שם לב אליי, כנראה שמשכתי יותר מדי תשומת לב. המדריך שלי נוגע לפתע בכתפי, בסימן המוסכם בינינו כי זה הזמן להסתלק. הוא שמע את אחד מאנשי הדת מדבר עם חברו ואומר לו כי צריך לגשת אליי, לוודא שאני אכן מוסלמי. המדריך שלי מתחיל לרדת מההר. אני בעקבותיו במרחק בטוח. וואו, אני חושב כאן, אנחנו היום בתים. נרצים, שואלים לנו שאלות, כדי להסתכל עלינו בעצם. אז אנחנו פשוט הולכים. אנחנו ממהרים להיכנס לרכב ולהסתלק. שמחים לחצות את שער העיר, הפעם בדרך חזרה. ספר הקוראן הענק מאחורינו. גיל תמרי, מכה, ערב הסעודית.